נוהג, אני מגיע הביתה מעלה. טוב, ידידיי היקרים, אנחנו בגמרא, מי שיש לו גמרא מסכת מגילה, שימו בבקשה על מיוט כדי שנוכל לשמוע את הכל בלי בעיה. איזה דף? דף ב' עמוד ב' למטה, 3 שורות מלמטה, אמר רבי ירמיה. אומרת הגמרא ואמר רבי ירמיה, למה הגמרא עכשיו מביאה את רבי ירמיה? רבי ירמיה, אתמול דיברנו שרבי ירמיה אומר, כל מקום, כתוב במגילה מדינה או מדינה, מה זה מדינה או מדינה בא לומר? כל מקום שהוא קרוב למדינה, דוגמה, כרך, קוראים בט"ו, מוקף חומה מימות יהושע בן נון, קוראים בט"ו, ב-15 באדר. כל מקום שהוא קרוב לו, אומר רבי ירמיה, עד מרחק של מיל, כמו מחמתן לטבריה, זה המקום שקורה גם כן ב-15. אבל אם הוא רחוק יותר מזה, אז קורה בי"ד והוא לא נידון כמו המקום של מוקף חומה. את זה אמר רבי ירמיה. מכיוון שהגמרא כבר הביאה איזה משהו שרבי ירמיה אמר, הגמרא ממשיכה להביא עוד דברים שרבי ירמיה אמר. אומרת הגמרא, ואמר רבי ירמיה, ואיתמר רבי חייא בר אבא, מנצפח צופים אמרום. מי אמר את האותיות מנצפח? אנחנו מכירים א' ב' ג' ד' את כל האותיות, אבל אחרי שאנחנו מגיעים לתף, אנחנו יודעים שיש לנו עוד 5 אותיות שהן 5 אותיות סופיות. מ' סופית, נ' סופית, פ' סופית, צדיק סופית וקו סופית. 5 אותיות יש לנו שהן סופיות. מי תיקן אותם? מאיפה זה הגיע? למה אין ו' סופית? למה אין עין סופית? למה דווקא אותם? אומרת הגמרא, אמר רבי ירמיה ואיתמר רבי חייא בר אבא, מנצפח צופים אמרום. הנביאים הלכו ואמרו לנו את 5 אותיות האלה שהן סופיות. אומרת הגמרא, אתה חושב לומר שהאם הצופים אמרו, דהיינו הנביאים תיקנו את זה? והכתיב, כתוב בתורה, אלה המצוות וחז"ל דורשים שאין נביא רשאי לחדש דבר מעתה. מאז שנחתמה התורה אף אחד לא יכול לבוא ולחדש משהו. אי אפשר לבוא ולחדש. אז מה זה פתאום הנביאים באים וממציאים לנו אותיות? אין דבר כזה. ועוד שואלת הגמרא, אמר רב חיסדא, מ' וס' שבלוחות בנס היו עומדים. אומרת הגמרא, רב חיסדא אומר שבלוחות הברית כתוב, בכל הלוחות הברית כתוב את האותיות מ' סופית או את האות ס'. כתוב כל פסל לא תעשו לכם. פסל יש ס', נכון? איך הסמך היה עומד על הלוחות? הרי כל האותיות של לוחות הברית היו חרוטות, נכון? חרוט. בוא עכשיו נחרוט. בוא עכשיו, תביאו לי דף בבקשה, נוט אחד פליז. שער איזה ריזות. יש לך עץ? תסתכלו, אני עכשיו רוצה לעשות את האות סמך. אז מה אני עושה? עושה עיגול. עשיתי את האות סמך, נכון? אבל מה הבעיה? שלאות סמך צריך שיהיה לה משהו באמצע כדי שהיא תהיה סמך. אני עושה עיגול אבל צריך שיהיה לה משהו באמצע. אותו דבר זה האות מ' היא מרובעת, אבל צריך משהו באמצע. ואם אין משהו באמצע זה לא יהיה אות מ', זה יהיה חור, זה לא יהיה סמך. איך יכול להיות? אומרת הגמרא, רב חיסדא אומר שהם היו עומדים בנס בלוחות הברית. הדבר, הצ'ופצ'יק הקטן הזה באמצע שהוא מחליט שזה יהיה מ' ולא סתם חור עגול, זה היה עומד בנס בלוחות. אז זאת אומרת שכבר בלוחות הברית יש את האות מ' סופית. כי האות מ' הפתוחה היא פתוחה, מכיוון שהיא פתוחה אני יכול לזהות שזה מ'. אבל רק המ' הסגורה, המ' סופית, שהיא סגורה מכל 4 צדדים שלה, הרמטי, מרובעת, אז איך יכול להיות שהייתה עומדת בנס? זאת אומרת שהאות מ' הייתה כבר מזמן לוחות הברית, ולא הנביאים תקנו אותם. ככה אומרת הגמרא. מתרצת הגמרא אין, מיה ואהבו, באמת האות מ' והאות סמך והאות נון כל המנצפח באמת היו. אבל אומרת הגמרא ולא אהבו ידה, אי באמצע תיבה ואי בסוף תיבה. הם לא יודעים איזה אות מ' שמים באמצע התיבה ואיזה אות מ' שמים בסוף. איזה אות נון שמים באמצע התיבה, איזה אות נון בסוף. אנחנו יודעים היום שאת הנון הארוכה שמים בסוף התיבה, אבל את הנון הקטנה שמים באמצע. מי אמר את זה? זה הנביאים אמרו לנו. האותיות היו מתוקנות עוד לפני, אבל מי אמר לנו את זה? הנביאים, מה באמצע ומה בסוף. אומרת הגמרא ואתו צופים ותקינו פתוחים באמצע תיבה וסתומים בסוף תיבה. אומרת הגמרא סוף סוף אלה המצוות שנביא עתיד לחדש דבר מעתה. בכל זאת, איך הנביאים יכולים לבוא ולהמציא לנו שמה יהיה באמצע התיבה ומה יהיה בסוף התיבה? הרי הם עכשיו מחדשים דבר מאצלהם. אי אפשר לחדש. כתוב אלה המצוות שמאז שנחתמה התורה אי אפשר לחדש שום דבר. אומרת הגמרא, סוף סוף אלה המצוות שנביא עתיד לחדש דבר מעתה, אלא שכחום וחזרו ויסדו. באמת
בזמן משה רבנו הכל נתקן, מה באמצע טבע, מה בסוף טבע. אבל ממשה רבנו לאט לאט התחיל להשתכח, ושכחו מה שמים באמצע, מה שמים בסוף. באו הנביאים והחזירו לנו חזרה ולימדו אותנו את מה שכבר היה, מה באמצע טבע ומה בסוף. אז באמת הם לא חדשו שום דבר מעצמם, אבל הם שחזרו לנו את מה שנשתכח. אומרת הגמרא עוד דבר. ועוד דבר אומרת הגמרא, ואמר רבי ירמיה ויתמה רבי חייא בר אבא. רבי ירמיה, מכיוון שאנחנו מדברים עליו, ממשיכים לדבר על רבי ירמיה. רבי ירמיה מביא עוד נמרה. ואמר רבי ירמיה ויתמה רבי חייא בר אבא, תרגום של תורה, אונקלוס הגר אמרו. אונקלוס אמרנו לכם היה גוי, ואונקלוס ברח מהדוד שלו הקיסר, אמר לו אני רוצה להתעסק בענייני העולם, הלך והתגייר, הגיע לירושלים והתגייר. רבותיו היו רבי יהושע ורבי אליעזר בן אונקלוס, רבי יהושע בן חנניה ורבי אליעזר בן אונקלוס, שני רבותיו, שני התנאים בתקופה הזו של אונקלוס. הוא תרגם את התורה, הוא אומר את הגמרא, אומר רבי ירמיה, תרגום של תורה אונקלוס הגר אמרו. מפי מי? מפי רבי אליעזר ורבי יהושע, הם לימדו אותו. תרגום של נביאים, יונתן בן עוזיאל אמרו. התרגום של הנביא, יונתן בן עוזיאל תרגם. אבל ממי הוא למד? מפי חגי, זכריה ומלאכי. הם שלושת הנביאים האחרונים. ונזדעזעה ארץ ישראל 400 פרסה ל400 פרסה. ארץ ישראל הזדעזעה מתי שיונתן בן עוזיאל מתרגם את הנביא. יצתה בת קול ואמרה, מי הוא זה שגילה הסתרי לבני אדם? מי זה מגלה את הסתרים שלי, את הדברים שאני מחביאה, ככה מגלה את כל הסודות שלי? עמד יונתן בן עוזיאל על רגליו ואמר, אני הוא שגיליתי סתרי לפני האדם. אני גיליתי. אני לא מתחבא אחרי מהדברים שאני עושה. אבל גלוי וידוע לפניך, בורא עולם, שלא לכבודי עשיתי, ולא לכבוד בית אבא שיגידו, וואי, איזה כבוד אבא שלי מקבל. אלא לכבודך עשיתי. שלא ירבו מחלוקות בישראל. מכיוון שלא היה ברור הנביא, אז היה צריך תרגום מפורש, כדי שלא יהיו מחלוקות. זה מתרגם ככה, זה מתרגם ככה. מה הפירוש האמיתי? אמר יונתן בן עוזיאל, אני תרגמתי שלא יהיו מחלוקות בעם ישראל. זה לא יגיד ככה, אלא זה יגיד ככה, אלא הכל יהיה דבר אחד. ועוד, ביקש יונתן בן עוזיאל לגלות תרגום של כתובים. הוא תרגם את הנביא. אז יש לנו תרגום של תורה, תנ"ך, תורה זה אונקלוס, נביאים זה יונתן בן עוזיאל, וכתובים הוא גם רצה לתרגם. ביקש לגלות תרגום של כתובים, יצאה בת קול ואמרה לו, דייך, מספיק עד לפה. מה איתה? מה אומרת הגמרא? למה פה אמרה לו תעצור בת קול? משום דאית בקץ משיח. מה יש בתרגום של הכתובים? את מתי יבוא המשיח. וזה שיעקב אבינו ביקש יעקב לגלות לבניו את הקץ ונסתתם ממנו. זה בספר דניאל. בספר דניאל כולו בארמית. בספר דניאל שם כתוב מתי יבוא המשיח. רצה גם לגלות את זה. אמר לו פה תעצור. ממשיכה הגמרא. ותרגום של תורה אונקלוס הגר אמרו? שואלת הגמרא, האם את התרגום של התורה אונקלוס הגר אמר? ואמר רבי קבר אבינה אמר רב חננאל אמר רב. מהי דכתיב? ויקראו בספר תורת האלוהים מפורש. זה פסוק בנחמיה. ויקראו בספר תורת האלוהים מפורש. ושום שכל ויבינו במקרא. מה זה הפסוק הזה? ויקראו בספר תורת האלוהים זה מקרא. זה הפסוק עצמו. מפורש זה תרגום, ושום שכל אלו הפסוקים, איפה לעצור? ויבינו במקרא אלו פסקי טעמים, המנגינות. המנגינות מרוקאיות, המנגינות ירושלמיות, לא משנה, אבל תימניות לא בטוח שהיה, אבל נזרוק. אבל מנגינות, זה פסקי טעמים. ואמרי לה אלו המסורת. מה זה המסורת? איך כותבים דוגמה? ויאמר, היום מצאנו, חרטומי מצרים. איך כותבים חרטומים? עם יוד או בלי יוד? יש מקומות עם יוד, יש מקומות חרטומים בלי יוד. איך יכול להיות? זה נקרא המסורת. אלו המסורת. אז אם כן אתה רואה שגם התרגום היה כבר לפני אונקלוס. ויקראו בספר תורת האלוהים. אמרנו, מה זה מפורש? מפורש זה התרגום, זה הפירוש. אז איך אתה אומר שאונקלוס תרגם את התורה? אומרת הגמרא אותו דבר. שכחום וחזרו ויסדום. באמת התרגום היה מאז ומתמיד. אבל שכחו אותם. ומכיוון ששכחו, בא אונקלוס הגר והחזיר אותו חזרה. שואלת הגמרא, למה שיונתן בן עוזיאל תרגם את הנביא, הזדעזע ארץ ישראל. אבל שאונקלוס תרגם את התורה, שום דבר לא קרה. מה? הנביא יותר חשוב מהתורה? שאונקלוס מתרגם את התורה, לא קרה כלום. אבל שיונתן בן עוזיאל מתרגם את הנביאים, הוא הזדעזע.
בואנה, התורה שבכתב זה משה רבנו, מפי משה רבנו אמרו. אז מה ככה בתורה לא מזדעזע ארץ ישראל? שואלת הגמרא, מה ישנה דאורייתא? זה לא יזדעזע, ועד הנביא יזדעזע, למה ככה? מה, זה הנביא יותר חשוב מהתורה? אומרת הגמרא, דאורייתא מפרשא מילתא. בתורה הכל מפורש. הכל מפורש, הכל גלוי. דנביא היא כמילה דמפרשן והיא כמילה דמסתמן. בנביאים יש דבר שהוא מפורש ויש דבר שהוא סתום. והדבר שהוא סתום, אנחנו לא רוצים שמה? שאתה תלך ותגלה, אם בעולם לא רוצה שתגלה. אז לכן, בנביאים שיש דברים סתומים, ויונתן בן עוזיאל הלך וגילה, אז הארץ הזדעזעה, מה אתה מגלה דברים כאלה סודות? מביאה הגמרא דוגמה. דכתיב, כתוב בנביא, ביום ההוא יגדל מספד אדר דימון, המספד, סליחה, בירושלים, כמספד אדד רימון בבקעת מגידון. ככה כתוב בנביא זכריה. ביום ההוא. ואמר רב יוסף, ורב יוסף אומר על הפסוק הזה, אלמלא תרגומה דאיקרא, לא ידענה מה יקרא אמר. אם לא היה תרגום לפסוק הזה, לא היינו מבינים בעולם מה הפסוק הזה אומר. ביום ההוא, אומר, מה זה ביום ההוא? ביום ההוא, לעתיד לבוא, שיבוא המשיח, יסגה מספדה בירושלים, יהיה מספד גדול בירושלים. יש מחלוקת בחז"ל על מי יהיה המספד, אבל יש דעות שאומרים את זה על המשיח. יסגה מספדה בירושלים, כמו איזה מספד גדול שהיה בהיסטוריה? כמספדה דאחיו בר עומרי, כמו המספד של אחיו, מלך ישראל, שבר עומרי, דקתל יתה, שהרג אותו אדד רימון בן תבירמון, שהוא היה מלך ארם. איפה הוא הרג אותו? ברמות גלעד. ובאותו זמן שהוא הורג אותו, היו כמויות של עם ישראל באותו זמן שמה. וכמספדה דיושיע ברמון, המלך יושיעהו, מלך יהודה, שכמו המספד שלו, דקתל ידה פרעה חגירה בבקעת מגידו, שהרג אותו פרעה נכו, שהיה חגר ברגליים בבקעת מגידו. יושיעהו המלך, הרי אנחנו יודעים שפרעה מלך מצרים מצא ללכת להילחם עם ארם, אמר אני אעבור דרך ארץ ישראל. אמר יושיעהו המלך, כל חרב לא תעבור וחרב לא תעבור בארצכם. הוא אמר גם חרב של שלום, הוא היה לו שלום עם מצרים, הוא אמר גם חרב של שלום לא תעבור בארצי. פרעה לא רוצה להילחם איתך, הוא רוצה לעשות דרכך קיצור דרך. אמר אני לא נותן לו לעבור. לא נתן לו לעבור, נכנס איתו פרעה במלחמה, ולא פחות ולא יותר הרגו את מי? את יאשיהו המלך. אמר פרעה להרוג רק אותו, והרגו את יאשיהו המלך, מלך יהודה, הרגו את יאשיהו. ויש מדרשים שכותבים שמי הרג את יאשיהו מלך יהודה היה בטעות חייל, כי יאשיהו מלך יהודה התחפש שלא יזהו שהוא המלך, אבל הרג אותו אחד מהשר צבא, שאיך קראו לו? נעמן. שכאלה אומרים שזה היה נעמן שר צבא ארם, שהוא הלך והרג אותו. לא משנה, זה במאמר מוסגר. אבל בגמרא שלנו כתוב דקתל יתה פרעה חגירה בבקעת מגידו. אבל אנחנו רואים שהיו שתי אנשים שנהרגו. אצל שתי האנשים האלה, גם אצל אחיו וגם אצל יושיע, היה הספד גדול. אחד היה ברמות גלעד ואחד היה בבקעת מגידו. אז אם כן, שכתוב בפסוק, ביום ההוא יגדל המספד בירושלים כמספד אדד רימון בבקעת מגידון, זה לא נכון. אדד רימון היה איפה? ברמות גלעד, ובבקעת מגידו בכלל היה הספד של מישהו אחר, של יושיע, לא מה שהיה של אחיו. אז איך תבין את הפסוק הזה? אז חייב את התרגום, שהתרגום יסביר לך שבפסוק הזה מונח שתי סיפורים, שתי סוגי הספדים שהם היו כל כך גדולים, ככה יהיה גם כן ביום ההוא לעתיד לבוא על ההספד, אחד מהדעות לעתיד לבוא על המשיח. טוב, ממשיכה הגמרא ומביאה עוד פסוק, כתוב, אומר דניאל, וראיתי אני דניאל לבדי את המראה. דניאל מקבל נבואה ואומר אני לבד ראיתי את המראה, והאנשים אשר ראו עמי לא ראו את המראה, הם לא ראו את מה שאני ראיתי, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם ויברחו בהיחבא. אני קיבלתי נבואה, ראיתי את המראה, הם לא ראו, אני ראיתי, הם לא ראו אבל הם פחדו, הם ברחו, הלכו להתחבות. אומרת הגמרא, מה עניינו אנשים? מי זה היו האנשים שפחדו שהיו ביחד עם דניאל? אמר רבי ירמיה ביתם רבי חייא בר אבא, זה חגי, זכריה ומלאכי, שלושה הנביאים האחרונים. אומרת הגמרא, אינו עדיף מינה, הם עדיפים עליו, ואילו עדיף מיניו, והוא עדיף יותר מהם. איך זה מסתדר? אינו עדיף מינה, הם עדיפים עליו, דהינו נביאי ויהיו לאו נביא.
הם היו נביאים. מה זה נביאים? שהם מקבלים מסר מבורא עולם להעביר את זה לעם. דניאל לא היה נביא, הוא לא קיבל מסר מבורא עולם להעביר את זה לעם. אז הם עדיפים עליו שהם נביאים עם שליחים של בורא עולם. אבל אי הוא עדיף מנהיו, הוא יש לו עדיפות עליהם, שלמרות שהם נביאים, אי הוא חזה והנה לא חזו. הוא בעצמו ראה את המראה, אבל הם לא ראו את המראה. כמה שהם נביאים, דהיינו לכל אחד היה עדיפות על השני. שואלת הגמרא, רגע, וכי מאחר דלא חזו, אם הם לא ראו את המראה שראה דניאל, מה איתם הייתו? למה הם פחדו? מילא ראית מראה מפחיד, אתה תפחד, אבל אם לא ראית, אז למה אתה מפחד? ויברחו אנשים בהיחבא. איזה מין מראה זה היה. לא משנה, אבל כתוב ויברחו, כתוב וחרדה גדולה נפלה עליהם, ויברחו בהיחבא. אבל לא ראיתם, אז למה פחדתם? למה אתם בורחים להיחבא? אומרת הגמרא, אף על גב דהיינו לא חזו, מזל היו חזו. למרות שהם בעצמם לא ראו, אבל המזל שלהם רע. ומכיוון שהמזל שלהם רע, אז הם פחדו. אמר אבינה, זה משהו שמדבר גם ליום שלנו. שמע מינה, תשמע מפה, איימן דמיבית. אתה רואה אדם שיש לו פחדים, יש לו חרדות. אף על גב דהיינו לא חזי, הוא עצמו לא רואה כלום. אין פה איזה מחבל. מה יש לי לפחד? אף על גב דהיינו לא חזי, מזלי חזי, המזל שלו רואה, ולכן אותו אדם מפחד. שואלת הגמרא, אוקיי, מה התקנת? מה התקנה שלו? בן אדם מגיע לאיזה חדר פתאום מתחיל לפחד, אבל לא רואה כלום, נכון, אתה לא רואה, אבל המזל שלך רואה. אז מה יעשה, אומרת הגמרא, מה התקנת? אומרת הגמרא, לקרא קריאת שמע. תקרא קריאת שמע. קריאת שמע יציל אותך. או ממוטל בגרונה, חרב פיפיות באדם. המזל שלו כמו השר שלו מעליו. השר של האדם מעליו הוא רואה, אז הוא רוחני. אומרת הגמרא, אז שיקרא קריאת שמע, ויקיים במקום התינופת, אם בן אדם נמצא במקום מטונף, הוא לא יכול לקרוא קריאת שמע, פסוקי דאורייתא. מה יעשה, אומרת הגמרא? לנשוף מדוכתה 4 גמידה, תעשה קפיצה מהמקום שלך 400, יעני תקפוץ כמו איזה 2 מטר מהמקום שלך, וככה יעזוב אותך. והיא לא, אתה לא יכול, למה אחי? אם לא, אתה לא יכול לקפוץ או להגיד קריאת שמע, תגיד ככה, איזה דבטבחה שמן המיני. העז של בית המטבחיים יותר שמן ממני. יעני במקום לבוא ולהזיק אותי, ואז אתם מפחידים אותי, לכו לעז שבבית המטבחיים שהולכים לשחוט אותו, שם הוא יותר שמן ממני, רבע עוף. לכו שם, הוא עז שמן, לכו תקפצו עליו וככה אותי שחררו. טוב, ממשיכה הגמרא ואומרת, נחזור למה שאמרנו אתמול. הגמרא אמרה אתמול, מדינה ומדינה ועיר ועיר. מדינה ומדינה יש מקום שמוקף חומה מימות אחשוורוש, ויש מקום שמוקף חומה מימות יהושע בן נון. אמרנו, לפי תנא של המשנה שלנו, מקום שמוקף חומה מימות יהושע בן נון קוראים מתי? ב-15. אבישי בן כוחה אמר מימות אחשוורוש, אבל אנחנו, התנא שלנו, מימות יהושע בן נון קוראים ב-15. עוד דבר, שושן, למרות שהיא לא הייתה מוקפת חומה מימות יהושע בן נון, אבל בכל זאת קוראים בה גם באיזה תאריך? ב-15. מדוע? כי הם רק בשושן, באיזה תאריך הם נחו? רק בשושן נחו ב-15. כי ב-14 בשושן המשיכו להילחם. בכל מדינות העולם, מהודו ועד כוש, נלחמו ב-13. אז מתי הם נחו? ב-14. אבל בשושן היה להם יום ב-14 גם להילחם. אז מתי הם נחו? ב-15. אז לכן בשושן, למרות שלא הייתה מוקפת חומה מימות יהושע בן נון, היו בכל זאת ט"ו, 15. אומרת הגמרא, ואשתא דאמרת מדינה ומדינה ועיר ועיר לדרשה. אמרנו שלומדים, מעיר ועיר לומדים, וגם המדינה ומדינה לומדים, גם מקום הקרוב לעיר, שקוראים אותו דבר. אומרת הגמרא, משפחה ומשפחה למעט, כתוב מדינה ומדינה ועיר ועיר, משפחה ומשפחה. למה המשפחה ומשפחה? אומרת הגמרא, משפחה ומשפחה למעייתה, כתוב בכל המשפחות, למה משפחה ומשפחה? אומרת הגמרא, אמר רבי יוסי בר חנינא, להביא משפחות, כהונה ולוויה, הכהנים והלוויים שמבטלים עבודתם, צוצו מהבית המקדש ובאים לשמוע מקרא מגילה. תפסיקו לעבוד, בואו לשמוע מקרא מגילה. אומרת הגמרא, מאיפה אני יודע? דאמר רב יהודה אמר רב, כהנים בעבודתם ולוויים בדוכנם וישראל במעמדם. כל אלה שהיו כולם עומדים בבית המקדש, אומרת הגמרא, כולם מבטלים עבודתם ובאים לשמוע מקרא מגילה. כולם היו מבטלים את העבודה שלהם בשביל לשמוע מקרא מגילה. תראה כמה חשוב מגילה לכולם. דהיינו, זה מאיפה אני יודע? משפחה, בין משפחות הכהונה והלוויה ובין משפחות עם ישראל, כולם באים, עוזבים את העבודה ובאים לקרוא מגילה. אומרת הגמרא, תניא נמי אחי, באמת יש גם ברייתא שאומרת ככה. מה כתוב בברייתא? אומרת הגמרא, כהנים בעבודתם
ולוויים בדוכנם, וישראל במעמדן, כולן מבטלים עבודתם ובאים לשמוע מקרא מגילה. ומהברייתא הזאת אומרת הגמרא, מכאן סמכו של בית רבי. בית רבי היה לו ישיבה, הישיבה של בית רבי, כולם היו לומדים. הגיע מקרא מגילה, זמן מקרא מגילה פורים, מבטלים תלמוד תורה, סוגרים את הספר ובאים לשמוע מקרא מגילה. איך הם עשו את זה? קל וחומר מהעבודה. הם אמרו, יש לנו קל וחומר. איזה קל וחומר? ומה העבודה שהיא חמורה? עבודת בית המקדש, קורבנות, כהנים, לוויים. עבודה חמורה. מה עושים הכהנים? סוגרים והולכים לשמוע מקרא מגילה. תלמוד תורה לא כל שכן. תלמוד תורה פחות חמור לכאורה מהבית המקדש. ודאי שנסגור את הספר ונלך לשמוע מקרא מגילה. שואלת הגמרא, רגע, והעבודה חמורה מתלמוד תורה? מה חשבת? שהעבודת בית המקדש זה יותר חשוב, יותר חמור מתלמוד תורה? אנחנו אומרים כל בוקר ותלמוד תורה כנגד כולם. כנגד כולם. אבל הגמרא מביאה ראיה ממקום אחר. והכתיב שואלת הגמרא, והיא בהיות ישוע בריחו, שישוע בן נון הולך לכבוש את יריחו. כתוב, והיא בהיות ישוע בריחו, שהם לפני שהם מקיפים וחומת יריחו נופלת, וישא עיניו היער, והנה איש עומד לנגדו. ישוע מרים את העיניים, רואה איזה איש עומד מולו. וישתחו לאפיו. ישוע מה עושה? משתחווה. אומרת הגמרא, ואיך יעביד אחי? ישוע, איך אתה משתחווה? איך אתה משתחווה לו? וישוע, המשך של הפסוק, ככה, ויהי בהיות ישוע בריחו, וישא עיניו היער, והנה איש עומד לנגדו, וחרבו שלופה בידו, וילך יהושע אליו, ויאמר לו, עלינו אתה אם לצרינו? שואל אותו, ויאמר לו, כי אני שר צבא השם, אתה באתי, הגעתי עכשיו. ויפול יהושע על פניו ארצה, וישתחו, ויאמר לו, מה אדוני מדבר אל עבדו? יהושע בן נון שואל אותו, עלינו אתה אם לצרינו? שואל אותו, מדבר איתו. אומרת הגמרא, ואיך יעביד אחי? איך אתה יהושע בן נון שואל את המלאך הזה? ואמר רבי יהושע בן לוי, אסור לאדם שייתן שלום לחברו בלילה. למה אל תגיד לחבר שלך שלום בלילה? חיישינן שמא שדו. אנחנו חוששים שמא אותו חבר שלך שאתה חושב שהוא חבר שלך בלילה, אולי מי זה? שדים. אולי זה שד. ואם אולי זה שד, אל תגיד לו שלום, תגיד לי יהושע בן נון. איך אתה אומר שלום למלאך הזה בלילה? אולי הוא שד. אומרת הגמרא, שאני אתם דמה לי כי אני שר צבא השם. מה אותו בן אדם שעומד מול יהושע בן נון אומר לו? אני שר צבא השם, אני מלאך. אמר לו, אני מלאך. אם אני מלאך, אמר לו שלום. אם הוא לא אמר לו שהוא מלאך, אז אולי זה שד. אולי זה שד. אז אל תגיד שלום. אבל הוא אומר לו, אני שר צבא השם. אמר לו, שר צבא השם, אז מותר לו להגיד לו שלום. אומרת הגמרא, רגע, ודילמה משקרה. אולי השד הזה שקרן, ויגיד לך, אני מלאך. אז אולי שר צבא השם, זה באמת שד. ואומר ליהושע בן נון, אני שר צבא השם, אני מלאך. ואז לכן יהושע בן נון נפל בפח. איך אתה אומר? אומרת הגמרא גמירה. אנחנו קיבלנו, יש לנו מקובל מרבותינו. דלנה, מפקה שם שמיים לבטלה. השדים לא יוציאו שם שמיים לבטלה וישקרו. יגידו, אני שר צבא השם, ובשקר, הם לא יוציאו שם שמיים לבטלה. ולכן, לא יכול להיות שאם הוא אמר שהוא שר צבא השם, זה שד. אומרת הגמרא טוב, מה אומר לו המלאך, יהושע בן נון? אמר לו, אמש ביטלתם תמיד של בין הארבעים. אתמול, תמיד של בין הארבעים לא הקרבתם. ועכשיו, ביטלתם תלמוד תורה. עכשיו אתם מבטלים בתלמוד תורה, אתם לא לומדים. אמר לו, על איזה מהן באת? אמר לו יהושע בן נון למלאך, תגיד לי, מה העבירה החמורה שבאת? על זה שביטלנו את התמיד, או על זה שלא למדנו תורה? אמר לו, אתה באתי. מה זה אתה באתי? על עכשיו. מה עכשיו עשיתם? ביטלתם תלמוד תורה. מה התורה מפה? שמה יותר חמור? תלמוד תורה יותר חמור מעבודת התמיד, זה שביטלו תורה בקורבן התמיד. אז למה מקודם אמרנו שהכהנים מבטלים את עבודת התמיד, סוגרים את בית המקדש, והולכים מה לעשות? לקרוא מגילה. הרי, ומה עשו? לא, והכהנים עשו את זה, ומה אמרנו? גם התלמידיו של בית רבי בישיבה סוגרים את הספר של הגמרא של התורה והולכים לקרוא מקרא מגילה. למה? כי הכהנים גם סגרו. הכהנים סגרו כי העבודה על בית המקדש פחותה יותר מאשר ללמוד תורה. אז אתם בישיבה של רבי צריכים להישאר ללמוד ולא ללכת לקרוא מגילה. אתם יותר חשובים מאשר עבודה על בית המקדש. אומרת הגמרא מיד, מה כתוב? מיד, וילן יהושע בלילה ההוא בתוך העמק. מה זאת אומרת? אמר רבי יוחנן, הפכתי דף, מלמד שלן בעומקה של הלכה. יהושע בן נון מתחיל להתעסק במה? בהלכה לעומק. מה הוא עושה? מתחיל לשבת וללמוד תורה. ואמר רבי שמואל ברוניה, גדול תלמוד תורה יותר מהקרבת תמידים.
רב שמואל אומר מפורש, שתלמוד תורה גדול יותר מאשר מה שאתה מקריב קורבן התמיד, שעליו נאמר תמיד. למה? מאיפה אני יודע שנאמר, אתה באתי. עכשיו באתי. ואם עכשיו באתי, זאת אומרת שעכשיו על זה שהפסקת ללמוד תורה, על זה שביטלתם תורה, זאת אומרת שתלמוד תורה יותר חמור. אז איך בית רבי הלכו ורצו להפסיק ללמוד תורה? בגלל מי? בגלל? המגילה. בגלל הכהנים. אומרת הגמרא, לא קשיא, אל תשאל שאלות שלא סתירות. למה? עד רבים ועד יחיד. תלוי אם זה תלמוד תורה של רבים או תלמוד תורה של יחיד. תלמוד תורה של רבים, לא עוצרים. תלמוד תורה של יחיד, זכור את הספר ולך תקרא, מקרא מגילה. אומרת הגמרא ודיחיד לא? מה, תלמוד תורה של יחיד ככה זה קל? ואתנן, נשים במועד מענות, אבל לא מטפחות. נשים שמת להם איזה מישהו קרוב מהמשפחה שלהם. אז מה שהן עושות זה מענות, צועקות בקול גדול, מספידים בקול שלהם, אבל לא מטפחות, לא מטפחות על עצמם. רבי ישמעאל אומר, אם היו סמוכות למיטה, אם הן סמוכות למיטה של המת, מטפחות. בראשי חודשים, בחנוכה ובפורים, כמו אנחנו בראש חודש, מענות ומטפחות. בזה ובזה, יכולים לענות ולטפח, גם לצעוק וגם לטפח על עצמם, בזה ובזה. אבל לא מקוננות. הגמרא אחרי זה תסביר מה זה נקרא קינות, מה זה וכו'. ואמר רבא בר אבונה, אין מועד בפני תלמיד חכם, כל שכן חנוכה ופורים. הנה אתה רואה שאין מועד בפני תלמיד חכם. תלמיד חכם? מספידים, מקוננים, מה שאתה רוצה עושים לפני תלמיד חכם. וגם מה עוד? כל שכן חנוכה ופורים, שאם עכשיו יש הספד של תלמיד חכם ויש מקרא מגילה, למי הולכים? להספד של התלמיד חכם. מבטלים מקרא מגילה בשביל התלמיד חכם. הנה אתה רואה שמי יותר חשוב? של יחיד. תלמיד חכם הוא יחיד, הוא לא רבים. אז גם תלמיד חכם, תלמוד תורה של יחיד, בכל זאת יותר חשוב ממה? ממקרא מגילה. אז איך מקודם אמרנו שרק אם זה רבים שלומדים תורה, אז לא סוגרים את הספר בשביל המקרא מגילה, כי תלמוד תורה חשוב יותר. אבל יחיד, כן סוגרים. הנה אתה רואה, מת תלמיד חכם, הוא יחיד. הוא מת, לא מתו. מת תלמיד חכם, מספידים אותו ומבטלים מקרא מגילה. איך יכול להיות? אומרת הגמרא, גבות תורה כאמרת. מה אתה מדבר על גבות תורה? תלמיד חכם זה לא תורה, זה לכבד את התורה. גבות תורה כאמרת, גבות תורה דיחיד חמור. תלמוד תורה דיחיד קל, גבות תורה של יחיד חמור, צריך לבטל מקרא מגילה. זה בא לכבד את המת, אבל תלמוד תורה שהיחיד לומד לבד ויש מקרא מגילה, סגור את הספר ומה תעשה? תלך תקרא מגילה. אומרת הגמרא, אמר רבא, פשיטא לי פשוט עבודה ומקרא מגילה, מקרא מגילה עדיף. אם יש לך או לעשות עבודה בבית המקדש או לקרוא מקרא מגילה, מה עדיף? מקרא מגילה עדיף. מאיפה אני יודע? מדרבי סיבר חנינא שאמר, תניא נמי אחי, שכהנים, משפחה ומשפחה, כהנים גם כן והלוויים סוגרים את הבית המקדש והולכים לקרוא מקרא מגילה. אז אם יש לנו עדיפות או לעבוד במקדש או לקרוא מגילה, מקרא מגילה עדיף. תלמוד תורה ומקרא מגילה, מה עדיף? אם יש לי מצד אחד תלמוד תורה ולקרוא מקרא מגילה, מה אמרנו? מקרא מגילה. מקרא מגילה עדיף. איזה תלמוד תורה אבל? של יחיד, מדסמכו של בית רבי. אומרת הגמרא, מה יהיה הדין? תלמוד תורה ומת מצווה, מה עדיף? אומרת הגמרא, מת מצווה עדיף. אני יודע שמת מצווה יותר עדיף מאשר תלמוד תורה. מאיפה אני יודע? מדתניא. מבטלים תלמוד תורה להוצאת מת ולהכנסת כלה. מבטלים את התלמוד תורה בשביל הצעת המת. אז יש לנו, בוא נעשה סדר. יש לנו עבודה לבית המקדש ומקרא מגילה. מה יותר חמור? מה יותר חשוב? מקרא מגילה יותר מעבודה לבית המקדש. יש לנו מקרא מגילה ותלמוד תורה. מה יותר חשוב? מקרא מגילה של יחיד, אני מדבר, תלמוד תורה של יחיד. מקרא מגילה יותר חמור מהעבודה לבית המקדש, ויותר חמור גם ממה? מתלמוד תורה של יחיד. יש לנו מקרא מגילה והוצאת המת. מה חמור יותר? הוצאת המת. ותלמוד תורה והוצאת המת? תלמוד תורה, מבטלים תלמוד תורה. אומרת הגמרא, מאיפה אני יודע? מבטלים תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת כלה. עבודה ומת מצווה, יש לך לעבוד במקדש ויש לך לעשות עכשיו הלוויה לבית מצווה. מה תעשה? אומרת הגמרא, מת מצווה עדיף. מת מצווה יותר עדיף. מאיפה אני יודע? כתוב מי ולאחותו
הבתולה, מה זאת אומרת? דתניא. ולאחותו הבתולה הקרובה אליו ושולחת אל האיש לה איתמה. זה הכהן. מה תלמוד לומר? למה התורה אמרה ולאחותו במיוחד? הרי כבר כתוב כל השבעה קרובים. הרי שהיה הולך לשחוט את פסחו ולמול את בנו ושמע שמת לו מעת, יכול להיטמא. הייתי אומר שיכול ללכת ולהיטמאות, אמרת לא ייטמא, בעל בעם אסור לו. יכול, אז כשם שאינו מתטמא לאחותו, כך אינו מתטמא למת מצווה. הייתי אומר, שמע, אם הכהן עכשיו הולך לשחוט את הפסח שלו, האם הוא יכול להתטמאות לאחותו? לא יכול. אז מה יהיה הדין אם הוא שמע שמת מצווה? האם גם כן לא יכול להיטמא כמו שהוא לא מתטמא לאחותו, אז הוא גם לא יטמא הכהן למת מצווה? תלמוד לומר ולאחותו, לאחותו הוא אינו מתטמא, אבל מתטמא למת מצווה. דווקא לאחותו הוא לא מתטמא, אבל למת מצווה הוא מתטמא. אז אם יש לנו מת מצווה ויש לנו עבודת בית המקדש, מה הוא עושה? מת מצווה יותר חזק. אז מת מצווה יותר חזק מעבודת בית המקדש. מקרא מגילה יותר חזק מעבודת בית המקדש. נכון? אז גם מקרא מגילה וגם מת מצווה יותר חזקים מעבודת בית המקדש. מה יהיה הדין אם שתיהם יעמדו אחד מול השני? מקרא מגילה אם יעמוד מול מת מצווה, מה אתה עושה במצב כזה? שואלת הגמרא, בערבה מקרא מגילה ומת מצווה, מיני הוא עדיף. מה עדיף? מקרא מגילה או מת מצווה? אומרת הגמרא, מקרא מגילה עדיף משום פרסום הניסה. האם מקרא מגילה עדיף יותר? למה? כי יש בזה פרסום הנס. או דילמה, מת מצווה עדיף משום כבוד הבריות. מת מצווה יותר עדיף, למה יש פה כבוד הבריות? אומרת הגמרא, בתר דבעיה, אחרי שכבר היה לו ספקות ושאל וחשב עד הרפשתא, מת מצווה עדיף ממקרא מגילה. ברור. למה? דאמר מר, גדול כבוד הבריות שדוחה את לא תעשה שבתורה. כבוד הבריות דוחה את לא תעשה שבתורה. שבתורה אומרת לך אל תעשה, שזה חמור לא תעשה. גם את זה. כדי לעבור על לא תעשה אתה צריך לעשות קום ועשה. גדול כבוד הבריות שדוחה את כל לא תעשה שבתורה. ומכיוון שכך, לכן מת מצווה גובר על מקרא מגילה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.